מה לעשות? עכשיו אני לא אומר לך דברים, זה כל אחד יחווה את זה. אם אתה תרצה להיות כפוף תחת איזה מישהו שפרנס אותך, יען כי נאצת את אויבי אדוני. יש אויבי השם בדור הזה. הם מתים שאנשים הבעלי תשובה ייכנסו תחת הגלימות שלהם. ברמינן, נאצת את אויבי אדוני. צריך להיזהר! בסדר, עכשיו אתה לא בא פה לשמוע התעסקות שאל תעבוד, או תעבוד או לא תעבוד. וחותנו, אם יערבו לך את החותן, זה עוד יותר קשה. כי הילדה לא מבינה כלום, אז אני הולך את האבא שלי היום. אני עושה לך סוף, זה הכל. אבא תחד לבוא לבית. אתה רואה, כמה הבטיח לי שיעבוד זה, עכשיו החותן הוא לא אכפת לו כלום, זה זכר יש לך איזה פעוטה להנה, מעניין אותו הילדה שלו. ואז החותן מתחיל להתערב לך. מה נשמע, לא כלום, אתה תפרש את הילדה שלי, הבנת? אם לא אני משתלה, תכניס לך פחד. אתה רואה, אתה בא לך בבוקר לך תזהר, תלך תחפש עבודה בלשכה, למה החותן שלך יעד אותך מהבית. זה מפחיד. תמיד, החותן מתערב, מה אתה יכול להגיד לו? זה ילדה. אבל העץ הרע יכול להכניס, להראות לאישה שלך את עצמך, לא יודע בתור מה. רק תפעיל לי זה משהו, אני חייב להפיק אותו מהצדדים, למה הוא יכבוש לי את כל העולם. זה לא יעזור שום דבר. כי רבנו בסוף גם נתן נגד, או אביב, או אימו! יא כפרה עליך, מה קרה לך? תעבוד קצת. בסדר, אני אמא שלך, לא, תעבוד קצת, אבל תלך, כי אתה זקן, לא התנגדתי. ועוד, לא התנגדתי. אבל תעבוד קצת, תלך, זה... זה האמא יכולה להגיד לך את זה במינים. זה אמא שלך מכבד אותה, אני אמא שלי יכול לכבד אותה, אבל אני רוצה לכבד את אבא שבשמיים ואמא עילה יותר מאבא שלי ואמא שלי. אמא יכולה לדבר איתך מילים של רחמנות, תבריח אותך מהשם. למה? היא תגיד לך כל שתי מילים כפרה? לא. ויהי כאשר יטעו אותי אלוהים מבית אבי. אברהם אבינו אמר, איפה הכי מפחיד? אלוהים מבית אבי. הדינים שיכולים לצאת עליך מהבית. כן, תלמד. או אביו ואימו. זרים את זה. אתה חושב אשתו של נתן, לא? תגיד את גדולה הייתה. והנה עוד גדולות, היא הלכה לאבא שלה. לחם שלה, חם שלה נתן, היה צדיק גדול, רבי ברוך במיש מזומן הגיעו להביא זכו לתורה ולקט לפני הרגליים שלו. היא אמרה לו, אב זהו, התחילה לעוד פרנסה, אמר לה מיום שמתקרב לרבנו, מה נעשה איתו? אם כבר הוא יתקרב. היא אמרה, אבא אני עוברת בלילה, אני רואה גם את הפה שלו מדבר בשעת שלה. אמר להם, יש לו רבי כזה, לכי תחרישית במקום החרישה באף, ואל תמפלי אותו, כי הוא קשר. בסוף אשתו לא התנגדה לו לכל אחד. אבל רבנו אומר פה, הכל בטל ומבוטל למי שליבו חזק ואמיץ להשם יתברך. צדיק אתה יכול לעשות התקשרויות כל שנייה, כל רגע. אני עושה התקשרות לצדיקים ואז אני מפעיל את הלב. אני מפסיק לפעמים. אני צריך לפעול משהו בתשובה, אני צריך ללך משהו, אני פשוט מפעיל, לוחץ במקום שלי הנכון, מבקש מהשם. להזהרני חי למלחמה. אדוני יהיה עוזר לי. כשאדם מפעיל אומץ בלב, השם יתברך ייתן לך אומץ פי 2 ממה שאתה רוצה להיות. זאת ברוך הוא ייתן לכם ולנו. חברים יקרים, תלותות צדקה.